כפול 7 אחת. הרי את מקודשת לי. שני פירושים על ידי התוספות בתחילת מסכת קידושין. למה צריך שני פירושים? כי אישה היא לא הקדש. הקדש זה דבר שנותנים לבית המקדש, או לקודשי בית הבית, או לקורבנות, אז היא לא הקדש. הסבר ראשון, הרי את מיוחדת, כמו שאומרים בעברית מדוברת, אני מקדיש את הבקבוק הזה לשולחן הזה. אין לזה קדושה, אלא מיוחדת. כמובן, זה פירוש חדש במילה. הסבר שני של התוספות, הרי את מקודשת, את אסורה לי, כמו שהקדש, את אסורה, כמו הקדש, לכל העולם, לי, בשבילי. בשבילי, נסכם להיות אסורה על כל העולם. וכן, צד חיובי, צד שלילי. קשר בין איש לאשתו, ניתוק הקשר עם הסביבה. עד עכשיו, הבת הזאת הייתה יכולה להתרתן עם מי שהיא רוצה, כל האופקים פתוחים, עכשיו כל האופקים נסגרו. זה הפירוש השלילי. חיובי, את עכשיו מיוחדת. כמובן אפשר לעשות חקירה, האם בגלל שמיוחדת לא היא אסורה לכל העולם, או האם בגלל שהיא אסורה לכל העולם היא מיוחדת לא. נסיר את זה בצד. וגם הבחור עכשיו הוא מיוחד לה, ועכשיו הוא אסור כמו הקדש על כולן. למה כולן? הרי אפשר להתחתן עם כמה נשים. רבינו גרשון אסר קושיה, פרי חדש. אי אפשר לאסור בפירוש, אי אפשר לאסור מה שכתוב בפירוש בתורה. וכתוב כי תהיינה לאיש שתי נשים, דבר שלא כתוב בתורה. לא כתוב בתורה מותר לטלטל מוקצה בשבת, הם יכולים לאסור, אבל כתוב כי תהיינה לאיש שתי נשים. תירוץ, אחת אהובה אחת צנועה. כלומר, זה מותר במצבי גבול, אבל זה לא טוב. אחד אהובה, אחד צנועה. מצבי גבול, כמו אברהם אבינו, יעקב אבינו. והאיש, הוא מיוחד לה, הוא חותם בכתובה. אני חייב לך זה וזה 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 וזה. ולמה היא לא חותמת על כתובה? אני חייבת זה, זה, זה. כי זה מילתא דפשיטא, נו באמת. היא מתחתנת איתו ולא חייבת לו כלום. האם זה מילתא דפשיטא, אז למה הבעל חותם? כי גברים, הראש שלהם קצת סתום. לא בישיבה הזאת. בכל העולם כולו, חוץ מהישיבה הזאת. משהו תקוע להם בראש. לכן צריך לומר בפירוש, אתה חייב לזון, אתה חייב לפרסם, לפרנס, אתה חייב זה וזה וזה. וכי יש זה פירושי. את מיוחדת לי, את הסכמת להיות אסורה על כל העולם בשבילי. פירוש שלישי, שלא נמצא בתוספות. כל זה לגבי זרות המילה.
מקודשת. למה זה זרות? המקדש את עמו ישראל על ידי חופה וקידוש. ופה אין הכוונה מקדש זה מקדש זה מקדש זה מקדש. מקדש השבת, מקדש שבי, מקדש. כלומר, בנישואין חלה קדושה. קודם חל ייחוד, אחד על אחד ולא הפקרות בכל הכיוונים, ובית חלה קדושה. באף טקס נישואין בעולם מופיע המילה קדושה. משל באנגלית, מישהו פה כבר התחתן באנגלית? No. אתה מסכים לאשתך? כן. את מסכימה? כן. או בגרמנית, מישהו פה כבר התחתן בא בגרמנית? Nein. מישהו פה התחתן בצרפתית? Nein. No. מישהו כבר התחתן פה ביפנית? רק אצלנו קדושה. כי הנישואין אצלנו הם דבר קדוש. ממי למדנו את זה? כותב הרב קוק, שמונה קבצים, מאדם הראשון. עצם מעצמי, בשר מבשרי, לזאת יקרא אישה, כי מאיש לוקח הזאת. כלומר, שתיים, הופכים לאחד. תרגיל מתמטי מופלא. אחד פלוס אחד שווה אחד. זה קדוש. למה זה קדוש? זה עבירה מתמטית. מסביר המהר"ל, פירוש המילה קדוש, הכוונה נבדל. נבדל מהטבע, נבדל מהשכל הפשוט השטחי, נבדל מהמציאות. הוא תרגם את זה מהיוונית מטא פיזי. פיזי, פיזי, מטא, מעל הפיזי. על ידי הנישואין האדם הוא מעל הפיזי, כי שניים נשים אחד, וכל אחד מוסר נפשו לשני. אומר הרב קוק שם, זה התחיל עם אדם הראשון. אז אם זה התחיל עם אדם הראשון, זה מחייב את כל המין האנושי, אז למה בכל המין האנושי זה לא כך? חכו, זה בטיפול, זה בטיפול. זה עוד לא כך, זה יהיה כך. כן, זה הפירוש השלישי, הקדושה ששרויה בנישואין, שמתחילה במסירות של אחד לשני, שהשניים הם אחד. דוגמה פרקטית פשוטה. הרב, כן. אני קרוע, כן. ההורים שלי רוצים ככה, כן. ואשתי רוצה ככה, כן. מה אני עושה? מה התשובה? אין תשובה, כי השאלה לא נכונה. אתה ואשתך, אתם אדם אחד. וארבעת ההורים הם הורים עכשיו של שניכם. אז אתה צריך לשאול אותי. ההורים שלי, כפול שתיים, עושים ככה, ואני רוצה אחרת. יכול להיות שבמקרה כזה אני מוותר להורים. יכול להיות שלא. אבל מי מחליט? אני. אני של שתיים, שם אחד. לשנינו יש שני הורים האלה. בוא, נחשוב יחד. לא יחד, נחשוב אחד. מה אנחנו עושים? אז אנחנו מברכים את החתן היקר, שיקיים שניים שם אחד, בשר מבשרי. עצם עצמי, מזל טוב.